היי, היום אנחנו נציג בפניכם הוראות שימוש והפעלה בתנור פוג'יקום, תנור מכני, בעל 9 פונקציות של שימוש והפעלה. התנור עצמו מגיע עם 3 בוררים. תוך התנור, התנור מגיע עם רשת אחת ומגש שטוח אחד. היי, לתנור מדגם 925-940-68 או 65, תנורים מנל, יש 3 בוררים. בורר הראשון זה בורר הטמפרטורה, בו ניתן לבחור את הטמפרטורה הרצויה לתוכנית שבוחרים. יש את בורר הזמן, בורר הזמן, אנחנו בוחרים בו את הזמן, יש לנו מ-20 דקות עד 100 דקות לשימוש בתוכניות. ובורר התוכניות, התוכנית הראשונה היא התוכנית שבה נורת התנור תהיה דולקת. התוכנית השנייה משמשת להפשרה ונקראת פונקציית הפשרה. הנורות ידלקו והמעברר יתחיל לפעול מיד. לשימוש בפונקציית ההפשרה אנחנו מניחים את האוכל או את מה שרוצים להפשיר בתוך התנור. יש את הפונקציה הבאה, זה הפונקציית הטורבו. התרמוסטט והנורות האזהרה של התנור ידלקו, גוף החימום הטבעתי והמעברר יתחילו לפעול. פונקציית הטורבו מפזרת את החום בתנור בצורה אחידה, כך שכל התבשילים בכל המדפים יתבשלו בצורה אחידה. מומלץ לחמם מראש את התנור במשך כ-10 דקות. יש לנו את הפונקציה הבאה שהיא פונקציית בישול סטטי. התרמוסטט ונורות האזהרה של התנור ידלקו, גופי החימום התחתון והעליון יתחילו לפעול, פונקציית הבישול הסטטי פולטת חום ומובטח בישול אחיד של המזון. הפונקציה הבאה היא פונקציית המעברר. התרמוסטט והנורות של האזהרה של התנור ידלקו, גופי החימום העליון והתחתון והמעברר יתחילו לפעול. פונקציה זו שימושית לאפיית מאפים. יש לנו את הפונקציה הבאה, פונקציית פיצה. התרמוסטט ונורות האזהרה של התנור ידלקו וגופי החימום הטבעתי התחתון והמעברר יתחילו לפעול לאפיית מזון כגון פיצה באופן אחיד ובזמן קצר. ככל שהמעברר מפזר את חום התנור בצורה אחידה, גוף החימום התחתון מבטיח את אפיית המזון בצורה הטובה ביותר. ויש לנו את פונקציית הגריל. התרמוסטט ונורות האזהרה של התנור ידלקו, גוף החימום של הגריל יתחיל לפעול. משתמשים בפונקציה זו לצליה או לכליה של מאכלים על המדפים העליוניים של התנור. אברש קלות את רשת המתכת בשמן כדי למנוע הידבקות המזון, ואנח את המזון במרכז הרשת. שימו לב, בעת הצליעה דלת התנור חייבת להיות סגורה וטמפרטורת התנור צריכה להיות מקוונת ל-190 מעלות. יש לנו את הפונקציה הבאה שהיא פונקציית בישול מהיר בגריל. התרמוסטט ונורות האזהרה של התנור ידלקו והגריל וגוף החימום העליון יתחילו לפעול. משתמשים בפונקציה זו לשם צליעה מהירה בגריל וצליעת מזון בגריל על שטח גדול יותר, כגון בשר. יש להשתמש במדפים העליוניים של התנור ולהבריש קלות את הרשת בשמן כדי למנוע הידבקות של המזון. ואז יש להניח את המזון במרכז הרשת. בעת הצליעה דלת התנור חייבת להיות סגורה וטמפרטורת התנור צריכה להיות מקוונת ל-190 מעלות. קיימת פונקציה נוספת של גריל, שזה פונקציית גריל כפול ומעברר. התרמוסטט ונורות האזהרה של התנור ידלקו, גוף החימום של הגריל וגוף החימום העליון יתחילו לפעול. משתמשים בפונקציה זו לזירוז הצליעה בגריל של מזון עבה יותר וצליעה בגריל של מזון על שטח גדול יותר. גם גוף החימום העליון והגריל יפעלו יחד עם המעברר כדי להבטיח בישול אחיד. בעת הצליעה דלת התנור חייבת להיות סגורה וטמפרטורת התנור צריכה להיות מכוונת ל-190 מעלות.